נרשמתי לפקולטה להנדסת חשמל, ואז בשנה הראשונה נורא אהבתי את הקורסים במתמטיקה. בבית ספר כזה הייתי טובה במתמטיקה, אבל היא הייתה מאוד טכנית. ופתאום גיליתי ממש כזה דברים מאוד מאוד שונים ממה שהיה בתיכון. ואז החלטתי להחליף ולהירשם למתמטיקה ומדעי המחשב. והיום אני מהנדסת וריפיקציה פורמלית באפל. אנחנו בודקים את הקוד שכותב את הצ'יפים, וספציפית במשרה שלי מאוד גם חיפשו אנשים עם רקע מתמטי כלשהו, בגלל שיש המון לוגיקה והמון קשר למחשבה מתמטית. ואני מניחה שזה שהתואר שלי הוא גם מהפקולטה למתמטיקה בטכניון מאוד עזר לי. עבודה בהייטק היא מאתגרת ומאוד כיפית. תמיד מצפים מצוינות, מצוינות מאוד גבוהה, ואני חושבת שהציפייה הזאת אולי הוקלה קצת עליי, כי גם הטכניון מצפה את זה, מאוד מאתגר לעבוד שם. סיימתי את התואר בפקולטה לפני כמעט שנתיים. המשכתי אחר כך לתואר שני במנהל עסקים, גם כן בטכניון, בפקולטה לתעשייה וניהול. דבר מאוד חשוב שהרווחתי זה באמת הקשרים של הטכניון, השם הולך לפניו. כל אדם שאני פונה אליו ואומרת שאני לומדת בטכניון או למדתי בטכניון, זה פותח דלתות. בנוסף למודלים מתמטיים ושפות תכנות, נתנו לנו הרבה כלים של ניהול פרויקטים, של עבודת צוות. דבר מאוד טוב שיצא לי מזה, זה השותף שלי למיזם, שהכרתי אותו בתואר ראשון, עבדנו ביחד כמעט לאורך כל התואר, והמשכנו כמובן גם אחר כך להיות חברים ובהמשך להיות שותפים במיזם. אנחנו מפתחים מערכת ניהול זמן חכמה. היא לומדת את הרגלי הסטודנט ואת הרגלי הלמידה שלו. בעצם היא ממליצה לו המלצות מתי לעשות כל משימה. התוכניות שלי לעתיד הן להקים סטארט-אפ מהמיזם ולעזור לסטודנטים שהיו בדיוק כמוני בתואר הראשון להצליח בו וגם ליהנות ממנו. אני עובד בחברה נקראת Sims Israel, העוסקת בזיהוי בעיות בלוחות חשמליים בזמן הייצור על ידי אלגוריתמים של עיבוד תמונה ו-AI בהמשך. לעבוד בהייטק אתה צריך להיות חד, אתה צריך לפתור הרבה בעיות, אתה צריך להבין את מה שאתה עושה. הפקולטה למתמטיקה זה לא רק לחשב את הדברים, אלא גם להבין את מה שאתה מחשב. במיוחד באלגוריתמים של עיבוד תמונה, באמת בכל מקום אי אפשר להפריד את המתמטיקה ממה שאני עושה. בנוסף לעבודה, אני עובד על מיזם תכנון זמן לסטודנטים שעובדת עם אלגוריתמים מתמטיים ובבינה מלאכותית. וכמובן, לא יכולתי לעשות את זה בלי שיר שאותה הכרתי בפקולטה למתמטיקה, רק מראה את הרמה של האנשים שיש פה. למדתי בטכניון בפקולטה למתמטיקה, במסלול של מתמטיקה עם מדעי המחשב. כבר בסמסטר הראשון התקבלתי בעצם לחברת רפאל בתור סטודנט, ככה שהדלתות נפתחות באופן מיידי ומהיר. עבדתי בתעשייה בהרבה חברות גדולות ומוכרות, החל ממייקרוסופט ודרך IBM. היום אני בעצם חלק מצוות ליבה של סטארט-אפ בתחום הסייבר סקיוריטי. אז בעצם הכלים שרוכשים בלימודים הם כלים של בעצם עוזרים לך לדעת לפתור בעיות בעולם האמיתי, והשגנון החשיבה הגנרי שהם למדים בטכניון, בייחוד בפקולטה למתמטיקה, מאוד מאוד עוזר לפתרון הבעיות האלה באופן יומיומי. הפקולטה למתמטיקה היא פקולטה שהיא קטנה מאוד ומשפחתית, ועד היום, 10 שנים אחרי, יש לי עדיין חברים שאני איתם בקשר מהפקולטה. כן, הייתי רוצה אולי להקים איזשהו איזם בעצמי, ואני מקווה באמת שבעתיד זה יצא לפועל.